שלום, איתי. שלום. שלום לך. שלום. תודה, תודה, תודה. מה שלומך? שלום. יום שמחת תורה, שבת, 7/10/2023. אני הרגשתי שזה היה הייעוד שלי אותו בוקר. הגעתי לשם, לתחנת המשטרה, לאחר ששמעתי קולות ירי. הייתי על אזרחי, אז כדי להזדהות, צעקתי 3 צעקות. משטרה, משטרה, משטרה. יש לנו פה אישה הרוגה, והם קפצו לי בתוך שמיכה. קפצו מאחורה 2 ילדות קטנות. אתה איתנו, אתה משלנו, בתוך שמיכה אפורה. משטרה, יש לנו הרוגה פה. כן, חמודה, כן. ואז שמעו אותם 2 בחורים שהתחבאו מאחורי הפח, הגיעו, פתחו את הדלת, כולם משכו אותם לכיוון צפון, ונשארתי לבד שמה. ואז אמרתי, אני אגש לכיוון הרכבים לתפוס מחסה. כתוצאה מהירי המטורף שהיה אחד אחרי השני, אמרתי, אני אעשה פזזתה כדי שאני לא אקבל את הכדור בגב. תוך כדי הפזסטה התחלתי לסחול והתחיל לראות עליי בקומה השנייה. קיבלתי בסוף 3 כדורים, אחד חתך את האזור החזה מפה ו2 במותן מצד שמאל. עד שבאו 2 מסתערבים וחילצו אותי עם רכב פרטי עד שהביאו אותי אל אליסה ואיתי וכל הצוות. פעם ראשונה ראיתי אותך, וראיתי אותך עם הקסדה הכחולה. זה היה כמו לדמיין מלאך כחול ולבן. זה מה שמשדר את דגל מדינת ישראל, ואת היית שם. זה מרגש. קודם כל, לראות אותך ככה על מדהים, שחזרת לעבודה, איזה שיקום. ואני יודעת איזה תהליך עברת, אני הייתי איתך לאורך הדרך. בהתחלה המצב שלך היה ממש קשה. היה לך פיצי ירי באזור החזה ובמותן. במקביל לזה, לכל הטיפול בכאב והמוצרי דם שאיתה הכין ושקיבלת, וביצענו לך את הניקור חזה, שמהרגע שביצענו אותו, פתאום, לא יודעת, כל המדדים כמו בסרט חוזרים לעצמם, החמצן שלך עולה, הדופק שלך קצת יורד מכל המצוקה שהייתה, חזרתי להרגיש לך את הדופק, שזהו, שאחרי שהתייצבת ואתה ככה תחת טשטוש תרופות והמדדים התייצבו, לא היה לי יותר מה לעשות, חוץ מפשוט להחזיק לך את היד. אני פשוט שאבתי ממך כוחות באותם רגעים, ולא נותר עוד כלום חוץ מאשר לדבר איתך. סיפרת לנו על הבנות. ואז אמרתי, כמו שאתה עזרת להם, עכשיו זו ההזדמנות שלי לעזור לך. כל יום שישי אני שולח לאליסה הודעת וואטסאפ, שבת שלום, ברכה והצלחה לה ולמשפחה. הייתי נכנסת לעזה, והוא היה הראשון שבודק מה הייתי. כן, נכון, כן, רמי כן, כל הזמן אמת, בודק, אמת, מתקשר. אמת. פרשות השבוע, אמת. קבוע. וואי, איזה אמת, קשר, אמת, איזה זכות. אמת ויציא, אמת ויציא. אני זוכרת את הדבר הראשון שעשיתי כשיצאתי מהמילואים בצבא, היה לבדוק מה קורה עם רמי, איפה הוא. ועוד לפני שהלכתי הביתה, הלכתי קודם כל אליך, כדי פשוט לראות אותך. כאילו, לקבל מזה כוחות, לשאוב ממך כוחות, איזה אדם עם אנרגיות אתה, באמת, הכרת הטוב. מה שנקרא, אתה באמת שליח השם. הכרת הטוב. אז הקדוש ברוך הוא שלח אותה ואת הצוות שירחמו עליי, ואני אמשיך לחיות. אני כל כך שמח שאליסה ואיתי נמצאים פה, ויש לי זכות לארח אתכם כעובדים נאמנים של מד"א ישראל. ועכשיו אתם מוזמנים לטעום המטעמים של אשתי. תרגישו כמו בבית שלכם, באמת. זה יופי. תתכבדו, תתכבדו, תתכבדו. אז לקראת הניתוח ביום שני, ככה רצינו לאחל לך החלמה מהירה מכל הצוות. יש פה ספר תהילים שישמור עליך בעזרת השם כמו ששמר עליך באותו יום.